אהלן חברים, הרבה מכם שואלים אותי כל מיני שאלות לגבי טיסנים וטיסני סילון ואיך זה עובד. אז עשינו בשבילכם איזשהו קליפ קצר להסבר שעונה על חלק מהדברים. זה למשל דגם של מטוס F-16 שנבנה על פי דגם ספציפי בטייסת 110, אבירי הצפון. מטוס מספר 364 שגם קוראים לו הפנתר, זה כתוב על המטוס ויש לו גם סמל הפלה. הוא נבנה על פי העתק מדויק של המטוס עצמו, ממש כל מדבקה וכל צבע וכל צורה, כולל הטייס והפאצ'ים שלו וכל מה שסביבו ובקוקפיט. הטיסן עצמו הוא פונקציונלי לחלוטין כמו המטוס עצמו. אתם יכולים לראות למשל שאני מזיז את ההגאים, ההגאים הם בדיוק כמו במטוס, רגע גובה, רגע כיוון, מדפים, שפת התקפה שזזה, מערכת תאורה מלאה שכרגע הדלקתי אותה, שמדמה את המערכת האמיתית, עד רמת אפילו מעצורי אוויר בזנב שניתן להגיע איתם לנחיתה במהירות איטית יותר. כל מה שיש במטוס יש גם בטיסה, כמובן שהגלגלים עצמם מתקפלים, הדלתות נסגרות, הטיסן עצמו טס מאוד מהר, יכול לשייט גם ב-300 ו-350 קמ"ש, צריך להיות מאוד מרוכזים. מדובר ב-6-7 דקות של ריכוז מקסימלי שאסור שהוא יצא מטווח העין, אפילו לא לחלקיק שנייה, אבל זה הריגוש הגדול והאדרנלין. אז אנחנו עולים לטיסה ותהנו.